טוב, אני גיליתי משהו חדש ומדהים שאני חייבת לשתף איתכם. אתם יודעים שאני תמיד מחפשת את הדברים הכי איכותיים והכי חדשניים, ובתור מישהי שנמצאת כל היום בחוץ, בשמש, במגרשי כדורגל, או בפעילות ספורטיבית כזו או אחרת, וגם מזיעה הרבה וחשופה לנזקי שמש, חשוב לי על אחת כמה וכמה לשמור על טיפוח האור, ולהימנע מהזדקנות מואצת שגורמת לקמטים, לקטמים באור או פיגמנטציה. אף אחד לצערנו לא חסין מזה, וכמובן שבתור מישהי שמקדמת אורח חיים בריא, חשוב לי גם טיפוח האור ואור בריא. אז אני רוצה לדבר איתכם היום על ליין חדש של מוצרי טיפוח לאור ולפנים, אגב גם לנשים וגם לגברים, של חברה ישראלית כחול לבן, כי חשוב לפרגן גם לעסקים המקומיים שלנו, בשם פרה. הם פנו אליי להתנסות ולבדוק את המוצרים שלהם, ואני חייבת להגיד שממש התרשמתי לטובה ואפילו התאהבתי. ממש התחברתי לקונספט של החברה שמבוסס על ערכים סוציאליים וחברתיים. למשל, שימור המסורתיות בתהליך הייצור והעצמת נשים. כי בעצם חלק ממי שמעורב בכל תהליך הייצור והפרדת הרכיבים המיוחדים, אלו הן נשים במרוקו שבאופן מסורתי מלקטות ומפרידות את המרכיבים של פרי עץ השמן ארגן, שעליו מבוססים כל החומרים. ככה שככל שצורכים את המוצרים יותר, זה גם מן הסתם מספק לנשים האלה עבודה בתנאים מכבדים וסוציאליים. גם תהליך הייצור עצמו נעשה באופן שהוא ידידותי לסביבה ואפילו לטבעוניים, תוך שימוש בחומרים ממוחזרים. למשל, האריזות, הכל באופן ממוחזר, וגם נעשה תוך כדי תרומה לקהילה, ואני תכף אסביר איך. אגב, החברה היא גם ספונסרית של קבוצות נערות בכדורגל דרך עמותת בועטות, שזו עמותה ללא רווח, שמשלבת שחקניות כדורגל צעירות גם מהמגזר הערבי וגם מהמגזר היהודי, ודוגלת בפעילות לעידוד ספורט וסולידריות חברתית. כמובן שאתם יודעים שכל נושא הכדורגל, בעיקר כדורגל נשים, זה נושא שקרוב לליבי בשנה האחרונה, ובגלל כל הסיבות האלה החלטתי לנסות את המוצרים, ואני רוצה לשתף אתכם. אז הסוד של כל המוצרים האלו זה שהם מבוססים על עץ שמן הארגן המקורי ממרוקו, ומשלבים נוסחה ייחודית של שלושה מרכיבים מהעץ ומהפירות, גם מהעלים של עץ שמן הארגן, גם מהשמן עצמו שמופק מהפירות, ומתאי הגזע של הפרי עצמו, שמהם מפיקים את כל המוצרים בתרכובת ייחודית ושנותנת את כל היתרונות. זה פטנט ייחודי רשום בארצות הברית שנקרא ארגניה אקטיב קומפלקס, וגילו שהשילוב הייחודי הזה יוצר בעצם אנטי אוקסידנטים, שזה נוגדי חמצון שעוזרים להאט את קצב ההזדקנות של האור, להגן מפני נזקי שמש, כתמי אור ופיגמנטציה, וכמובן עוזרים ממש לרפא את הנזקים ולהצעיר את האור, כלומר לתת לו מראה צעיר, אחיד, רענן, חלק וחיוני. השילוב הייחודי הזה של האקטיב קומפלקס של מרכיבי עץ הארגן, שהוא כאמור פטנט רשום, הוא יוצר גם תכונות אנטי דלקתיות שעוזרות להפחית דלקות בפלוטות החלב בפנים, מה שבעצם עוזר להילחם בפיצונים ובאקני שנגרמים מעודף שומניות באור. אז אם אתם סובלים מהתופעות האלה, אגב, זה יכול להיות פתרון מדהים וטבעי עבורכם, ואפשר ממש לראות תוצאות תוך מספר שבועות. אז אני בחרתי לנסות שלושה מוצרים. הראשון זה סרום נגד קמטים, שנקרא רימיומי. השני זה קרם טיפוח לעיניים ועברה, שנקרא Brighten Me. ושניהם ביחד עוזרים לי בעצם לשמור על כל האזור שמסביב לעיניים, להפחית את העיגולים השחורים, להפחית את הקמטים וליצור מראה אחיד. מה שאני בעיקר אוהבת זה שהמוצרים הם מאוד מאוד כלילים, זה לא מרגיש שומני או כבד כמו הרבה מוצרים שאני ניסיתי בעבר. ואגב, לי אישית יש עיניים ממש רגישות, הרבה דברים גורמים לי לאלרגיה ולגירוי, ואחרי שהשתמשתי במוצרים האלה כבר כמה שבועות, אני יכולה להגיד לכם שאין לי שום בעיה כזאת, ואני ממש יכולה לראות את ההבדל. גם שמתי לב שהכהויות מתחת לעיניים הלכו ופחתו, וגם המרקם של האור סביב העיניים מרגיש לי הרבה יותר חלק והרבה יותר נעים. ברור שאני לא יכולה להבטיח שזה יקרה לכל אחד, אבל אני יכולה להגיד לכם שלחברה יש מדיניות של money back guarantee. זאת אומרת שאם אתם משתמשים במוצרים ולא מרוצים מהתוצאות, אפשר לבקש החזר תוך 30 יום, ומקבלים את כל הכסף בחזרה, שזה מדהים בעיניי. אז מעבר למרכיבים של הנוסחה הייחודית, ה-Active Complex, שנמצאים במוצרים, המוצר הספציפי הזה, שנקרא Brighten Me, מכיל עוד רכיבים טבעיים כמו ויטמין B3, פוספוליפידים, שזה בעצם מרכיב טבעי שנמצא בתאי האור שלנו, וכמובן חומצה הלורונית, חימת שיה, ואפילו תמצית של זרי קינוע, שידועה ביכולת שלה להפחית כהויות מתחת לעיניים, וגם מהווה טריגר לייצור חלבוני קולגן באור. תודו שלא ידעתם את זה. אז כמו שאתם רואים, המרקם הוא מאוד מאוד עדין, הוא מאוד כיפי, וחבל שאני לא יכולה להעביר את הריח בתחושה, אבל הריח מדהים.
אם כל מה שאמרתי עד עכשיו נשמע כמו סינית, זה לא משנה. מה שחשוב זה שתזכרו שמדובר בתרכובת ייחודית של מרכיבים מעץ שמן האראגן במרוקו, שמבוססת על פטנט, וכל השילוב הזה עוזר להשיג את המטרה של פחות קמטים, פחות קיעות מתחת לעיניים, לשמור על האזור של העיניים צעיר, חלק ורענן. וכמובן חשוב לציין שזה לא מכיל ביסום, לא מכיל אלכוהול, פרוונים או SLS, שזה מלחים מייבשים למי שיודע. והמוצר הנוסף שבחרתי זה בעצם ספרי פנים מרענן, שמכיל כמובן גם את התרכובת הייחודית של האקטיב קומפלקס, וגם תמצית אבטיח, מה יותר מרענן מאבטיח. וזה מושלם לי לפעילויות, למשל, שיש לי בין אימונים, או כשיש לי רצף של אימונים, ואני צריכה ככה להתרענן מהר מהר, או במחצית של משחק כדורגל, אחרי שאני מזיעה ואדומה ובוערות לי הפנים, זה מושלם לעזור לי להתרענן ולהרגיע את האור. כמובן, לשמור עליו מכל הנזקים, כמו שדיברנו, נזקי שמש וקמטים והקטמים. כמו שאתם יודעים, כשאנחנו גם מזיעים הרבה, זה יוצר חומציות בפנים, ואז יוצאים פיצונים, או שזה פוגע כמובן באור, ואז זה עוזר לאזן ולווסת את השומניות באור. או אם אני מרגישה שככה נעצמות לי העיניים באמצע היום או בדרכים, זה איתי בתיק בשלוף לכל רגע, אני פשוט משפריצה ומרגישה כמו חדשה. ועוד משהו מדהים, החברה עכשיו מציעה ערכת התנסות עם money back guarantee, זאת אומרת שאם אתם מתנסים במוצרים ולא רואים תוצאות תוך 30 יום, אתם יכולים לקבל את כל הכסף בחזרה. אין דברים כאלה. ממש עכשיו גם יש מבצע מטורף של 35% הנחה על כל המוצרים בלי יוצא מן הכלל, עם הקוד שלי שאני אשתף פה למטה. וגם משלוח חינם לישראל. רק תשימו לב שההנחה היא רק עד סוף החודש, זאת אומרת עד ה-31 למאי, והמשלוח חינם הוא רק להיום ומחר, כלומר עד מחר, 29 למאי, בחצות. אז כדאי לכם להזדרז. ומעבר לכל זה שאמרתי שהחברה היא ממש חברה סוציאלית, על כל ערכה שנמכרת היא דואגת גם לנטיעה של עץ אראגן במרוקו, כדי לשמור על הסביבה ולתרום בחזרה לקהילה. ובנוסף, בלי שום קשר, החברה תורמת 1% מכל ההכנסות שלה לפעילות לשמירת איכות הסביבה במסגרת ארגון עולמי שנקרא 1% for the planet. אז בנות יקרות, כל מי שהיא מאמנת, מתאמנת, שופטת כדורגל ונמצאת כמוני כל היום בדרכים ובין אימונים או מתרוצצת ומזיעה, אני ממליצה בחום. אגב, זה במיוחד מתאים גם לנערות צעירות בגלל שזה עשוי, כמו שאמרתי, מחומרים טבעיים, ללא ביסום, ללא אלכוהול, ובעיקר מותאם גם לגילאים של מתבגרים, טינג'רס. אז גם להם זה מומלץ. גם לגברים, לבנים הספורטאים שסובלים מאקנה או מאובר שומניות והזעה, שנמצאים בשמש, בעבודה או באימונים, אני ממליצה לכם, כי זה לא בושה היום שגבר דואג לשמירה ולטיפוח של האור, ואף אחד מאיתנו לא רוצה להזדקן או לפתח קמטים מיותרים. לגברים, אם בא לכם לפנק את האישה שלכם בערכה מתנה מיוחדת, זו הזדמנות מצוינת. בקיצור, מוצרים מדהימים ומבצע שווה ביותר שאסור לפספס. כמו שאמרתי, גם חברה עם ערכים חשובים ומשימה סוציאלית. אני משאירה לכם את הלינק ואת הקוד קופון הייחודי שלי. אם יש לכם עוד שאלות, תרשמו לי בבוקס, אני אשתדל לענות ולעזור לכל מי שאפשר, כמה שאפשר, ויאללה, ביחד נפיץ את הבשורה, נעזור לשמור גם על אור פנים, גם על הסביבה, ושינטעו עץ אחד בשמכם, מה רע?